אוקיי, המטרה תהיה לדבר על אנליזה נומרית ולהתעסק במערכות ליניאריות, אבל הפעם מערכות ליניאריות מקורבות. כוונה מקורבות שאם יש לנו את המערכת AX שווה B, אז A ו-B אנחנו בדרך כלל מניחים שהם מיוצגים בצורה מדויקת, אבל לפעמים לא. לפעמים יש איזושהי A ועוד איזשהו טעות שגיאה בעקבות עיגול או שפות משמעותיות שאנחנו לוקחים x שווה, וגם b שלנו, במקום שהיא תהיה b ממש, אנחנו בעצם מקבלים b ועוד איזשהו דלתא b. וזאת המערכת המקורבת שלנו. מה שאנחנו נתעסק הפעם זה בערכות ליניאריות מקורבות, אנחנו נתעסק בחסם לשגיאה של מערכות כאלה. אנחנו נעשה את זה דרך תרגיל. אז כדי שנבין איך אנחנו מחשבים חסם לשגיאה, אז יש איזשהו משפט שאומר שאם הדלתה A שלנו בנורמה שאנחנו בוחרים קטנה, לא קטנה שווה, קטנה ממש, מ-1 חלקי נורמה של A מינוס 1, אם זה התנאי, אם יתקיים התנאי הזה, אז אנחנו יכולים לומר שהשגיאה X פחות ה-X מקורב שמגיע מהמערכת המקורבת חלקי X קטן שווה מ- מספר המצב של המערכת כפול הנורמה של המטריצה חלקי הנורמה של המטריצה, כן, המטריצה הרגילה, לא על דלתא A, כאילו המטריצה שלנו, פחות KA, אנחנו נראה את זה תכף, מכפלה עם הנורמה של הדלתא A, כל זה כפול דלתא B חלקי הנורמה של B ועוד דלתא A חלקי הנורמה של A. ושוב פעם, את הנורמה אנחנו בוחרים. למשל, הפעם אנחנו נעסוק בעיקר בנורמת אינסוף, אבל את הנורמה אפשר לבחור, אוקיי? אז זה בעצם מה שאנחנו רוצה להתעסק בו, ונעשה את זה על התרגיל. על התרגיל אנחנו נסתכל על המטריצה, נראה מה הקירוב שלה בעצם לפי ספרות משמעותיות ועיגול. נרצה להראות שהתנאי הזה מתקיים, מתוך התנאי הזה נסיק את החסם הזה לשגיאה של התוצאה למערכת המקורבת. אוקיי, אז בואו נתחיל. מה שאנחנו הולכים לעסוק בו זה מטריצה שהיא מטריצה שמשתמשים בה בראייה ממוחשבת, שהיא מטריצת סיבוב קוסינוס אלפא סינוס אלפא מינוס סינוס אלפא וקוסינוס אלפא, כן, היא מסובבת בזווית אלפא את התמונה שלנו עם כיוון השעון. עכשיו A תהיה נתונה לנו בקירוב. שימו לב שכל הקוסינוס אלפא וסינוס אלפא לפעמים זה מספרים אירציונליים. אנחנו נשתמש בשלוש ספרות משמעותיות עם עיגול. אנחנו צריכים למצוא חסם לשגיאה של ה-X שנמצא, ובואו נתחיל. אוקיי, אז בואו נזכר מה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים לדעת את A-1 נורמה, מה זה דלתא A, את המספר המצב, נכון? אלה דברים שנצטרך לדעת. אוקיי, אז בוא נתחיל ונראה מה זה A-1. זאת ה-A שלנו, מה ה-A ההופכית שאנחנו נצטרך אותה. ה-A ההופכית שלנו שווה ל קוסינוס מינוס אלפא, סינוס מינוס אלפא, מינוס סינוס של מינוס אלפא, וקוסינוס מינוס אלפא. אני לא אכנס ממש לחישובים, אבל אוקיי, ובגלל הזוגיות של קוסינוס, אז קוסינוס מינוס אלפא, בוא נכתוב את זה, קוסינוס מינוס אלפא שווה קוסינוס אלפא, וסינוס מינוס אלפא בגלל הזוגיות שווה מינוס סינוס אלפא. אז פה כתוב קוסינוס אלפא, פה כתוב מינוס סינוס אלפא, פה כתוב סינוס אלפא כי זה מינוס עם מינוס, וקוסינוס אלפא. אוקיי, בעצם שימו לב, ההבדל בין ההופכית למקורית זה רק המינוס פה שעבר לו להיות פה. אוקיי, עכשיו אנחנו נצטרך לחשב את ה-condition number, נכון? הנה הוא פה. condition number מוגדר לנו על ידי a כפול ה-a מינוס 1 בהתאם לנורמה שאנחנו משתמשים בה. אנחנו נצטרך לדעת את הנורמות האלה. מה הנורמה של a? אנחנו נתעסק בנורמת אינסוף, ונגיד זה כבר בתרגיל, נורמת אינסוף מוגדרת לנו כנורמה שבה נשתמש, נורמת אינסוף. והשגיאה שלנו, כתבתי את זה, זה שלוש ספרות משמעותיות, כתבתי את זה איפשהו.
לא כתבתי? אוקיי. שלוש ספרות משמעותיות עם עיגול. לשם כך אנחנו נשתמש באפסילון שיהיה שווה ל-0.5. אנחנו נכתוב את זה מסודר. 0.5 כפול 10 במינוס 3. אני לא אסביר, כי אני לא יודע להסביר מספיק טוב, למה בדיוק זה מגדיר לנו את שלוש ספרות משמעותיות עם עיגול, אבל זה מה שנשתמש בו. אוקיי. אם מישהו יודע להסביר את זה, אז בבקשה יכתוב. אוקיי, נורמת אינסוף, רק נזכיר, מה זה נורמת אינסוף? יש לנו לנורמת מטריצות הגדרה יבשה, שזה מקס על כל הוקטורים, כך ש-AX חלקי A מקסימלי, זה מה שזה. נורמת אינסוף יהיה פה פשוט כתוב אינסוף. אבל תכלס, מבחינה חישובית, מה שנעשה בנורמת אינסוף, זה ניקח את המטריצה, ניקח בערך מוחלט את כל האיברים שלנו, נסכום כל שורה, והסכום המקסימלי הוא יהיה הערך עבור נורמת האינסוף של המטריצה. אוקיי, אז נעשה פה אותו דבר עבור המטריצה שלנו. ניקח קוסינוס אלפא, בואו נכתוב את זה לפני שאנחנו כותבים את הנורמה. סינוס אלפא מינוס סינוס אלפא וקוסינוס אלפא. ועכשיו נרצה את הסכום של כל שורה. יש לנו את הסכום הראשון שזה קוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא, והסכום של השורה השנייה זה שוב פעם סינוס אלפא, כי זה בערך מוחלט, פלוס קוסינוס אלפא. טוב, האמת שזה תלוי מה התחום שלנו, אבל יש להסתכל על זה כסינוס אלפא פלוס קוסינוס אלפא, כן? כי את המינוס פה הורדתי כאילו אני יכול, אבל אם אלפא הוא נותן לי מספר שלי עבור סינוס, אני צריך להשאיר פה את המינוס, אבל זה לא כזה משנה, כאילו אני יכול לכתוב את זה ככה, זה אותו דבר. אוקיי, בכל אופן אתם רואים שהשורות הן עם אותו סכום, ולכן בוודאי ש-a אינסוף יהיה פשוט קוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא. זה הסכום המקסימלי בערך מוחלט עבור האיברים. אוקיי, לא משנה איזה אלפא אנחנו לוקחים. אלפא זה הזווית דרך אגב שאנחנו מסובבים בה את המערכת. אוקיי, עכשיו מה יהיה עבור a מינוס 1 הנורמה? נורמת האינסוף יש לציין. כן, זה לא סתם נורמה. אוקיי, אז אנחנו לוקחים את a מינוס 1, שוב פעם לוקחים ערך מוחלט מכל איבר. איפה זה? הנה פה. לוקחים ערך מוחלט מכל איבר, סוכמים את השורות, בודקים מה השורה עם הסכום המקסימלי, זה יצא אותו דבר. לכן a מינוס 1 גם כן שווה לקוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא. לכן, מה המספר מצב שלנו? מה ה-KA שלנו? ה-KA שלנו זה a כפול a מינוס 1. ואנחנו מדברים על נורמת אינסוף. ככה יגדלו לנו בתרגיל. אוקיי, אז זה בעצם קוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא, שזה זה, כפול אותו דבר בעצם. אז אפשר לכתוב את זה כקוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא בריבוע, נכון? אפשר לפתוח את הבריבוע הזה. קוסינוס בריבוע אלפא, שימו לב שאני לא צריך כשאני עושה בריבוע ערך מוחלט, כי בריבוע זה אי שלילי פר הגדרה. פלוס 2 קוסינוס אלפא סינוס אלפא פלוס סינוס בריבוע אלפא. אוקיי, עכשיו קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע אלפא זה 1, זהות. פה אני יכול להכניס את ה-2 לתוך הערך מוחלט, מכפלה של ערכים מוחלטים זה ערך מוחלט של המכפלה של האיברים, ולכתוב סך הכל את זה כ-1 ועוד 2 סינוס אלפא קוסינוס אלפא. אוקיי, זה גם זהות, זה סינוס 2 אלפא, לכן סך הכל קיבלנו 1 ועוד סינוס 2 אלפא. זה מספר המצב שלנו, בואו נכתוב את זה. יפה. אוקיי, אז מצאנו את מספר המצב, מה טוב מה נעים. עכשיו בואו נמצא מה זה בעצם הדלטה A שלנו. בואו נראה מה זה הדלטה A שלנו. אוקיי, כדי למצוא את דלתא A אנחנו בעצם עושים float, אנחנו עושים בערך את המטריצה A, שמה זה אומר? זה אומר לקחת float על כל איבר. יפה. ומה זה אומר לנו? לקחת בערך כל איבר זה בעצם לקחת קוסינוס אלפא פלוס מינוס אפסילון, שאתם זוכרים, אפסילון היה שווה לנו ל-0.5 כפול 10 במינוס 3,
יש לנו שלוש ספרות משמעותיות, אנחנו עושים עם עיגול, ולכן זה האפסילון שלנו, לא יודע להסביר את זה עד סוף, אז אני לא אתעכב על זה. קוסינוס אלפא, אוי, אין לי מקום, לא טוב. אוקיי, קוסינוס אלפא פלוס מינוס אפסילון קוסינוס אלפא, מינוס סינוס אלפא, רגע, בעצם המינוס, אויש, רגע, מינוס שלי, שמתי אותו במקום הלא נכון, מה שזה כזה משנה, אבל, המינוס במטריצה הזאת צריך להיות פה, טוב, לא כזה משנה, אבל בסדר, אז פה לא מינוס, פה מינוס, אוקיי, פה לא מינוס, אוקיי, אז מה שכתוב פה, סינוס אלפא פלוס מינוס אפסילון סינוס אלפא מינוס סינוס אלפא פלוס מינוס אפסילון של סינוס אלפא קוסינוס אלפא פלוס מינוס אפסילון של קוסינוס אלפא. אוקיי, יפה. עכשיו אפשר להפריד את זה לשתי מטריצות, למה? כי אז אני אקבל את מטריצה A ועוד דלתה A שלי. בואו נפריד את זה. אז בעצם זה המטריצה A שלנו, קוסינוס אלפא סינוס אלפא מינוס סינוס אלפא וקוסינוס אלפא פלוס אפסילון ופלוס מינוס קוסינוס אלפא פלוס מינוס סינוס אלפא פלוס מינוס סינוס אלפא פלוס מינוס קוסינוס אלפא. יפה? עכשיו זאת המטריצה A, זאת כולל האפסילון, זה בעצם הדלתה A שלנו. אוקיי? אם ככה, מה אנחנו יכולים לומר? אנחנו יכולים לומר שדלתה A שלנו בנורמה שווה לאפסילון, וכבר את הנורמה של A פתרנו, כן, כך מזה את הנורמה תנסוף, אז מה שיצא לנו זה קוסינוס אלפא, כי זה בערך מוחלט, אז פלוס מינוס כבר לא משנה כל כך, סינוס אלפא, נכון? זה בעצם שווה לאפסילון נורמה של A, כן? כי מה שכתוב פה זה בעצם נורמה של A. אז יצא לנו שדלתה A שווה לאפסילון נורמה של A, ואנחנו נשתמש בזה. אוקיי, יפה, אז הצלחנו להגדיר את דלתה A, עוד שלב בהתקדמות שלנו. ועכשיו אנחנו יכולים לעבור ולהסתכל על התנאי. התנאי שלנו הוא שדלתה A, כדי שנשתמש בחסם, צריך להיות קטן מ-1 חלקי נורמה של A מינוס 1, בהתאם לנורמה שאנחנו משתמשים. שוב, אנחנו משתמשים בנורמת אינסוף בתרגיל הזה. אוקיי, אז איך נראה את זה? אנחנו צריכים להראות את זה שזה מתקיים לכל אלפא אנחנו נרצה. אוקיי, אז בעצם אנחנו רוצים אלפא שייתן לנו ערך כזה מקסימלי וערך פה מינימלי. למה? כי אם זה יתקיים עבור מקרה הקצה הזה, אז זה יתקיים עבור כל מקרה אחר. נכון? אז בעצם אנחנו צריכים להבין מה האלפא שייתן לנו ערך מקסימלי עבור הנורמה. אוקיי, אז בתוך נורמת LA זה שווה לאפסילון ערך של קוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא, ובתוך נורמת של A מינוס 1 הם די דומים, זה שווה פשוט לקוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא. אוקיי, אני רוצה לדעת מה הערך אלפא המקסימלי. אז בוא נסתכל על זה, נגיד שהערכים חיוביים ואין לנו צורך בערך מוחלט, אז זה מה שאני רוצה למצוא לקיצון. אז בואו נגזור, נקבל מינוס סינוס אלפא פלוס קוסינוס אלפא, אז זה אני רוצה שזה יהיה קיצון, זה 0. אם ככה אני צריך שסינוס אלפא שווה לקוסינוס אלפא. עבור איזה ערך של אלפא זה מתקיים? למשל עבור פאי שווה, אלפא שווה פאי חלקי 4. והאם זה מקסימום? בואו נגזור שוב פעם ונראה אם זה מקסימום. אז גזירה נוספת ייתן לנו מינוס קוסינוס אלפא מינוס סינוס אלפא. ואם אנחנו מציבים פאי חלקי 4 בתוך אלפא, אנחנו נקבל שהנגזרת השנייה יוצאת לנו פאי חלקי 4, יוצאת לנו שלילית, כלומר זה באמת ערך מקסימלי. אז אם ניקח את פאי חלקי 4, נקבל מקסימום עבור הדבר הזה, זה ייתן לנו מקסימום גם פה וגם פה, כלומר זה ייתן לנו מקסימום בערך הזה, ועבור הערך הזה למכנה זה ייתן לנו מקסימום, בגלל שכל האיברים פה הם אי שליליים, נורמות פר הגדרה מקיימות שהן גדולות שעות מ-0, אז אם הערך הזה מקסימלי, אז כל הערך הזה מינימלי, ואם הערך הזה מקסימלי, אז הערך הזה מקסימלי. אז אם למקרה כזה נראה שמתקיים אי שוויון, אז גם לכל אלפא אחרת שהיא לא אלפא מקסימלית, אז גם כן יתקיים לנו
אי שוויון הזה. אוקיי, אז מכאן הבנו למה אנחנו בוחרים את אלפא שווה מה שהיא שווה. אז אם ככה, הדלתא של A צריכה להיות, מה שאמרנו, אפסילון כפול הנורמה של A, זה שווה לאפסילון כפול קוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא. בואו נציב את האלפא שאנחנו רוצים למקסימום, שזה בעצם פאי חלקי 4, ונקבל, תזכרו שקוסינוס אלפא שווה סינוס אלפא, במקרה שאלפא שווה פאי חלקי 4, בואו נכתוב את זה פאי חלקי 4, פה פאי חלקי 4, ושווה 1 חלקי שורש 2. נציב ונקבל שכל הסיפור הזה זה בעצם אפסילון כפול 1 חלקי שורש 2 ועוד 1 חלקי שורש 2. בעצם אפסילון כפול 2 חלקי שורש 2, שזה בעצם אפסילון כפול שורש 2. נכון? אוקיי. עכשיו, מה אנחנו יודעים על אפסילון? אפסילון שווה ל-0.5 כפול 10 במינוס 3. אנחנו רוצים מה לעשות עכשיו? להשוות את זה. שנייה רגע, יש פה רעש. אוקיי, אנחנו רוצים להשוות את כל מה שיצא לנו ל-1 חלקי a מינוס 1. אז אנחנו צריכים לדעת כמה זה שווה, כמה a מינוס 1 הזאת שווה, וכמה יצא לנו פה. אז מצד אחד יצא לנו שדלתא a שווה לאפסילון כפול שורש 2. בואו נראה כמה זה a מינוס 1, 1 חלקי. אוקיי, אז כדי לדעת את זה, בואו נדע כמה a מינוס 1 בנורמה שווה, שזה בעצם אני מזכיר קוסינוס אלפא פלוס סינוס אלפא, כשכל אחד מהערך מוחלט, אבל זה לא כזה משנה, כי האלפא שלנו שווה פאי חלקי 4, שניהם חיוביים. בכל אופן זה יוצא 2 חלקי שורש 2, כלומר שורש 2. זאת אומרת 1 חלקי a מינוס 1 שווה לנו ל-1 חלקי שורש 2. אוקיי, אז יצא לנו מצד אחד שדלתא a שווה לאפסילון כפול שורש 2, מצד שני 1 חלקי a במינוס 1 שווה ל-1 חלקי שורש 2. שנייה רגע. אוקיי, אז מה היחס בין שני אלה? היחס בין שני אלה הוא שאם אני לוקח את ה-0.5 כפול 10 במינוס 3 ומכפיל בשורש 2, זה יוצא לנו באמת קטן מ-1 חלקי שורש 2. כלומר, קיבלנו שבמקרה קיצון הזה שהצגנו, כאשר הדלתא A הזאת מקסימלית והערך 1 חלקי A מינוס 1 מינימלי, מקבלים גם כן, מקבלים בפרט, או איך שלא תגידו את זה, שדלתא A קטן ממש מ-1 חלקי A מינוס 1. ולכן גם לכל ערך אלפא אחר, אנחנו נקבל שהשוויון הזה מתקיים. אם השוויון הזה מתקיים, אנחנו יכולים לחסום את השגיאה שלנו על ידי X מינוס X שחישבנו, במערכת הלא מדויקת, חלקי ה-X המדויק, כן? ואנחנו לא יודעים את זה, ולכן אנחנו חוסמים את זה, על ידי הערכים שאנחנו יכולים לחשב. KA, שאת זה חישבנו, כפול נורמה של A חלקי, רק רוצה לוודא שאין לי שום טעות במה שאני כותב, כן, חלקי נורמה של A מינוס KA נורמה של דלתא A. כל זה כפול דלתא B חלקי B פלוס דלתא A חלקי A. עכשיו שוב פעם אמרנו שה-B שלנו מדויק, ולכן הסיפור הזה דלתא B שווה ל-B פשוט, כן? או דלתא B שווה ל-0 יותר נכון, כן, זה B ועוד דלתא B, בגלל שה-B שלנו מדויק זה לא קיים, כלומר זה שווה ל-0, לכן כל הביטוי הזה נופל, כי ה-B שלנו מדויק במקרה הספציפי של התרגיל הזה, ואנחנו מקבלים לכן שזה KA כפול A חלקי A, עכשיו תראו, מינוס KA. עכשיו במקום לכתוב דלתא A, מה אמרנו? אמרנו שדלתא A נורמה, כבר הראינו, שווה לאפסילון נורמה של A. אז בואו נחשוב אפסילון נורמה של A. כפול, במקום דלתא A נורמה, נכתוב אפסילון נורמה של A, חלקי נורמה של A. זה כבר אני לא צריך, כן, זה מה שהשתמשתי בו. יופי, עכשיו זה נופל, זה נופל, זה נופל, נכון? זה גם יפול נראה לי. בוא נראה את זה רק שאני לא עושה טעויות. יופי, כן, זה מה שנופל. אוקיי, אז מה קיבלנו? נשארנו עם מספר המצב כפול 1 חלקי 1 מינוס מספר המצב כפול אפסילון
כפול, גם זה נופל, נכון? אז כפול אפסילון. אוקיי, עכשיו אפשר להציב את מספר המצב כבר חישבנו מקודם, 1 פלוס סינוס 2 אלפא יצא, אני חושב. כן. חלקי 1 מינוס אפסילון כפול 1 ועוד סינוס 2 אלפא, נכון? אפסילון. עכשיו, אפשר לומר שזה קטן שווה, כן? אנחנו חוסמים את זה. יותר נוח מה שנחשב ממש כנראה. קטן שווה מ-1 ועוד. עכשיו, סינוס 2 אלפא קטן שווה מ-1, כן? באופן כללי סינוס קטן שווה מ-1. חלקי 1 מינוס, עוד פעם, זה 1, זה קטן שווה מ-1, וזה במינוס. אז כל הסיפור הזה, אני אגדיל אותו, אם אני אקח את המקסימלי של סינוס, אז בעצם פחות אפסילון כפול 2. כל זה כפול אפסילון. אוקיי, אז זה שווה 2 אפסילון חלקי 1 מינוס 2 אפסילון. שזה שווה בערך. לשני אפסילון, כנראה מתכוונים שהביטוי הזה קטן, אז כל המחנה הזה שואף לאחד, אז זה בערך שווה שני אפסילון, שזה שווה, אפסילון אמרנו, זה 0.5 כפול 10 במינוס 3, אז שני אפסילון זה שווה ל-10 במינוס 3, אז זה 10 במינוס 3. אוקיי, וכל זה היה, מה זה? זה היה החסם, אז קיבלנו ש-x אמיתי פחות x המשוער מהמערכת המקורבת, חלקי x שגיאה רלטיבית יחסית, קטן שווה מ-10 מינוס 3, ומצאנו חסם לטעות שלנו במערכת המקורבת הזאת. יפה. אוקיי, אז עשינו דרך ארוכה. כל הדבר הזה היה בעצם להתעסק עם מערכות ליניאריות מקורבות, כאשר המטריצה שלנו A במקרה הזה הייתה מטריצה מקורבת ולא מדויקת, B התייחסנו אליו כמדויק, השתמשנו בנורמת אינסוף והשתמשנו בעצם בתנאי הזה, שאם מתקיים לנו התנאי הזה אז אנחנו יכולים לחסום את השגיאה שלנו על ידי הביטוי הגדול הזה, וחישבנו פה את כל הערכים, את מספר המצב, את הנורמה, השתמשנו בנורמת אינסוף, את הדלטה A שלנו, כן, ומצאנו את המטריצה ההפוכה, מצאנו את מספר המצב, דיברנו קצת על הנורמות, דיברנו איך אנחנו רואים את המטריצה המקורבת, דיברנו קצת על אפסילון ואמרתי שאני לא יודע להסביר אותו לגמרי, זה שהוא ייצג לנו שלוש ספרות משמעותיות עם עיגול. חישבנו ומצאנו שהתנאי הזה אכן מתקיים, ולכן הצבנו את השגיאה שלנו ואמרנו זה קטן שווה מהחסם שנובע מהמשפט, שהחסם הוא כאן. פתרנו וקיבלנו חסם לשגיאה, שהיא שגיאה הזאת קטנה שווה מ-10-3, היחס שגיאה בין ה ערך האמיתי כפתרון למערכת הזאת, למערכת המקורבת, כפתרון למערכת המדויקת, לבין הפתרון המקורב למערכת המקורבת. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב קרדיט לספר נומריקל אנליזיס של בורדן. תודה רבה לכם, זה הכל.